הולכים ומתקרבים, וכמו בכל דבר בחיים יש שלבים, וכל שלב מתקרבים יותר לרגע האמת. זה כמו להבדיל שיש פרי, שלפרי יש הרבה שכבות, וכל שכבה, כל זמן מוריד שכבה אחת, ועוד שכבה, ועוד שכבה. ככה זה בכל הדברים, ברוחני, בגשמי, בכל דבר בחיים, זה הכל שכבות. וכמה שאדם יותר מנקה את השכבות, הוא מתקרב לראש השנה ליום הדין יותר נקי. וכמה שהוא לא יודע לנקות את השכבות, אלא משאיר את השכבות, אז השכבות הלא טובות נשארות אצלו. ואחר כך במרוצת השנה, שדברים לא נוחים קוראים לו, אז הוא לא מבין. ומה אתה לא מבין? השארת השכבה לא טובה אצלך, והשכבה לא טובה אצלך היא שורש פורה ראש ונענה. שורש פורה ראש ונענה זה כמו, חס ושלום, היום יש מחלה לא טובה, סרטן, אדם משאיר חתיכה, אם הוא לא חותך אותה ולא מוריד אותה, אז היא מתפשטת. מה זה סרטן? הרופאים בפשטות, מתי שרוצים להסביר מה זה סרטן, שם שמו, המחלה הזאת, מצאו אותה לפני כמה עשרות שנים, גילו אותה, ובמילים פשוטות, מה זה סרטן? המוח הוא המפקד של כל התאים של הגוף של האדם, והמוח נותן פקודות לכל התאים. ופתאום יש תא, שהתא הזה בגוף הוא מפסיק לקבל את הפקודות מהמוח. הוא אומר, אני לא רוצה יותר פקודות מהמוח, אני יותר לא מקבל פקודות מהמוח, אני לבד רוצה להיות עצמאי ולעשות את הדברים לדעת עצמי. ואז התא הזה לא מקבל ב-100% פקודות מהמוח. לפעמים זה פקודות קטנות, ואז הסרטן הוא חלש, דרגה 1, דרגה 2, דרגה 3, דרגה 4 חס ושלום, ולפעמים ממש הדבר הוא חמור, והדבר מורד לגמרי, שהוא לא רוצה בכלל לקבל הוראות מלמעלה. ואז הוא הולך ומקלקל אותה ואותה ואותה ואותה, וככה הדבר מתפתח. ולאט לאט שהוא מתפתח, הוא שולח מסרים לגוף, לאיברים אחרים, בואו תשתתפו איתי. הם משתתפים איתו, יש לאדם גרורות ועוד גרורות ועוד גרורות, וככה האדם מגיע לקריסה, שלאט לאט רוב האיברים החשובים שבגוף שלו מפסיקים לשמוע למוח, שהוא המפקד הראשי של כל התאים בגוף, וככה האדם קורס. זה במילים אחרות ובמילים פשוטות של המחלה הידועה, מחלה קשה. אדם צריך לדעת, יש מוח אחד שזה בראש של האדם, ויש לנו את התורה הקדושה, שהיא היסוד שלנו בחיים. ומתי שהמוח, מתי שהתורה, מתי שהראש נותן את הפקודות, ואדם הולך על פי הפקודות, ולא שר ימין ושמאל מכל הפקודות, אפילו לא במאומה, אפילו לא בסערה, והראש שלו בתואר הנפש, במחשבות נקיות ובמחשבות רציניות ביותר, ולא נותן היצר הרע להיכנס בתוכו. ודאי שהיצר הרע היום קשה, שנכנס ומנסה להיכנס כל היום בראש ובדעת של האדם, אבל האדם חוסם ולא נותן היצר הרע שום פתח להיכנס. אז אין ליצר הרע שום דלת להיכנס.
ומתי שאין היצר הרע דלת להיכנס, האדם מנצח את היצר הרע, מנצח את הדברים הלא טובים. אבל מתי שאדם נותן פתח ליצר הרע, כמו שאתמול אמרנו את המשל ואת הממשל של רבי משחי על אותו אדם שנעץ את המסמר בקיר של הבית של אותו עשיר, מהמסמר מושתלט על כל הבית. אם אתה נותן ליצר הרע דבר אחד, אתה מתיר לעצמך לגנוב 100 שקל, אתה מתיר לעצמך היתר אחד, יש לך את כל היתרים שבעולם, יש לך את כל הדברים שבעולם, יש לך את כל הישועים שבעולם, וגם פירושים וגם הכל, אבל עבירה גוררת עבירה, עבירה גוררת עבירה, והכל מתגלגל כמו גלגל גדול של שלג, עד שאתה מגיע בסוף למקום שאין לזה יציאה, ואתה מגיע לקיר, ואתה מאבד את כל הרוחניות ואת כל הדברים הקדושים ואת כל הדברים הגדולים ואת כל הדברים הרוחניים שהקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד ואחד מאיתנו. אנחנו נמצאים שבוע ימים, כמעט שבוע ימים לפני ראש השנה. דיברנו כל הימים האחרונים שהראש השנה הזה הוא ראש השנה משמעותי ביותר. כל שנה הוא משמעותי ביותר, זה יום הדין, זה יום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצורי עולמים, מי לחיים, מי למוות, ובריאות בו, כל הבריאות כולם אומרים לפני הקדוש ברוך הוא, זה יום הדין חשוב ביותר. אבל פשוט לנו גם שהעולם השתנה, זה לא אותו עולם, זה לא אותו מחשבה, זה לא אותו ראייה, זה לא אותו הרגשה, זה לא אותו אנשים, זה לא אותו עולם, זה לא אותו, כלום לא נשאר אותו דבר. הקדוש ברוך הוא שינה את הכל כמו בדור ההפלגה. והקדוש ברוך הוא נתן לנו זמן לשנות את הדברים בצורה נכונה ובצורה טובה. כמו שכתוב בספרים הקדושים, שמשיח מההתחלה שיבוא עד הסוף שיבוא, זה יכול לקחת יום, שבוע, חודש, שנה, 10 שנים, יכול להיות ההתחלה שהגאולה הגיעה ויש תחילת הגאולה, אבל אין עוד את ההמשך, משום שאין עוד את הדברים בשביל להביא את ההמשך, לא הבאנו מספיק את הסחורה שצריכים להביא בשביל להשלים את ההמשך. יכול להיות שהדברים התחילו, בוודאי שהדברים של הגאולה התחילו, וכל הסימנים שרבותינו הקדושים סימנו לנו ואמרו לנו שיהיה בביאת המשיח, רואים את זה במוחשיות ביום יום, אבל הזמן נמשך. אם מי שהיה שואל אותנו בערב פסח, אם אנחנו חושבים שנגיע לערב ראש השנה והמשיח עוד לא יהיה, לא היינו מאמינים. היינו בטוחים שהמשיח בפתח ממש. אלא מה? יש ביתו ויש באחישנה, יש ביתו בזמן ויש באחישנה. ובארץ מצרים מה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא? שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו כמו שהיה בארץ מצרים, שהיה צריך להיות 400 שנה, והקדוש ברוך הוא אחישנה, הקדוש ברוך הוא הביא איתם גאולה 190 שנה לפני הזמן. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיחיש את זה, שיביא את זה מהר, שהאיסורים שעוברים היום, אין אדם שאין לו מסכת של איסורים על הגב, אין אדם שיכול לומר החיים שלי שקטים, החיים שלי נוחים, והחיים שלי טובים, והחיים שלי בסדר, והכל בסדר אצלי. והאיסורים האלה, כל אחד שעובר אותם בנפש שלו, הם אחישנה, הם אחישים את הגאולה. אז פעם החיים היו בצורה אחרת, הצער והכאב היה צער וכאב של שיבוד, שפרעה העביד אותנו בחומר בלבנים, היינו עובדים בעבודות קשות, היינו עובדים בעבודת פרך, בעבודה של לבנות, בעבודה של לנקות ברחובות, בעבודה כזו. היום הסוג של העבודה השתנה, אדם יכול לשבת בבית שלו עם הסגן דלוק והכל טוב, והוא עובד עבודת פרך בנפש שלו קשה ביותר. איזה עבודת פרך גם הוא לא יודע, אבל הנפש שלו תמודה, והוא עובד עבודת פרך קשה ביותר.
כולנו בחיים מחפשים את האושר. מי לא רוצה אושר? שאדם יהיה מאושר בליבו. כולם רוצים אושר. והאושר זה אחד מהטעויות הגדולות ביותר שיש בעולם. כי אנשים לא יודעים מה זה אושר. אנשים טועים טעות עמוקה ביותר במחשבה מה זה אושר. אנשים חושבים שהנאה זה אושר. הנאה זה לא אושר. אדם שנהנה זה לא אושר. הנאה היא רגעית. הנאה יכולה להיות 5 דקות, 10 דקות, שעה, חצי שעה. הנאה היא לא אושר. מתי שאדם נהנה, אז זה דבר חולף, זה דבר עובר. אדם יכול לאכול משהו שהוא אוהב, נגמר, חלף, עבר, לא נשאר בזה כלום, שלום, זה ממשיך הלאה. אדם יכול להרוויח כסף, זה הנאה רגעית, זה הנאה, אין בזה אושר. אושר זה מתי שאדם מגיע לשלמות של הנפש שלו. ומתי שאדם מגיע לשלמות ולשקט של הנפש שלו, זה נקרא אושר. וכמה אנשים הגיעו לשלמות ולנוח של הנפש שלהם, זה אנשים בודדים בעולם שידעו מה המטרה שלהם בחיים וידעו לחתור בצורה חזקה למטרה והלכו למטרה בצורה חכמה. אדם שהרוויח כסף זה לא עושר, אדם שהרוויח משהו שהוא רצה זה לא עושר. עבר עלינו שנה, בשנה הזאת נכתוב בדף אחד כמה עושר היה לנו וכמה הנאה היה לנו. אולי היה הרבה הנאה. עושר זה משהו עילאי, משהו רוחני, משהו נצחי. עושר זה דבר נצחי. גם לשלילי, אדם שעושה עושר שלא במשפט, בחצי ימיו יעזבנו וגם הוא יהיה נבל. אם הוא עשה עושר בכסף או עושר אחר שלא במשפט, זה נצחי, זה הפסד וגם הוא יהיה נבל. עושר הוא דבר בעייתי. אם אדם רוצה להגיע לאושר אמיתי, אושר עם א', אושר אמיתי, זה אושר רוחני שהוא אושר נצחי. אם זה לא אושר רוחני ולא אושר אמיתי, הוא לא אושר נצחי, הוא אושר זמני. זה דבר זמני. ועם הנאה, הנאה היא לא אושר. אתה יכול ליהנות אלפי הנאות ואין לך אושר אחד. אלפי הנאות. אתה יכול לחיות חיים של עוללות והנאות כל היום, מהבוקר עד הלילה, רק ליהנות. ולא אין לך רגע אחד של עושר אחד. ואתה יכול לעשות מצווה אחת, שהמצווה הזאת תביא אותך לשלמות, שעל השלמות הזאת דוד המלך אומר, טוב מתוך פיך מאלפי זהב וכסף, היא העושר הגדול ביותר והתכלית הנרצה של החיים והעושר הגדול ביותר שאין כדוגמתו. וזה ביד של האדם. העושר הוא ביד של האדם. אם אדם יודע איפה לחפש, ומה לחפש, ומה הוא רוצה, ומה התכלית שלו, ומה התכלית של החיים שלו באמת, האם להעביר את החיים, האם לחיות, האם לגנוב, האם לקחת כסף, האם להתנהג בצורה כזו, האם להעביר את הימים, זה לא אושר. זה הנאות, נהנה יותר, נהנה פחות, פעם נוח לו, פעם לא נוח לו, פעם טוב לו, פעם הוא מרגיש ברווחה, פעם הוא מרגיש פחות ברווחה, זה לא אושר. זה הנאות, והנאות האלה הן הנאות של כל הנאה בסוף משלמים. אין הנאה אחת בחיים שאדם נהנה, שהיא לא הנאה רוחנית, שאדם יכול לומר, הנאה הזאת בסופה עלתה לו בטוב. כל הנאה שהיא הנאה לא אמיתית, לא נכונה, לא ישרה, לא קדושה, לא טובה, לא בדרך השם, היא עלתה לאדם בצער. לפעמים הקדוש ברוך הוא מצער את האדם מהר, משלם מהר, לפעמים זה לוקח שבועות, לפעמים זה לוקח חודשים, אבל על כל הנאה שאדם נהנה, שהיא לא הנאה נכונה, ולא הנאה ישרה, ולא הנאה הגונה, על המשקל של ההנאה שנהנית, אתה תיענש על אותו משקל. קשה לאדם להבין את זה, כי אדם קרוב אצל עצמו, ויש לאדם הרבה תשובות לתרץ את כל המעשים שלו בחיים. כי אם לא יהיה לאדם תשובות לתרץ את המעשים שלו,
אז האדם ימאס בעצמו, הוא ירגיש בעצמו לא טוב, הוא ירגיש בעצמו אדם נבזה, הוא ירגיש בעצמו אדם לא טוב כלפי השם. אז בשביל להצדיק את עצמו כלפי השם, הוא מחפש אישורים למה שהוא עושה. אבל אם האישורים האלה יביאו אותו לאושר, לתכלית הנרצה, לקרבה לשם, להתקרב לקדוש ברוך הוא, להתקרב לאמת, לא, זה לא יביא אותו לשם. אדם צריך לחפש את האושר האמיתי שיביא אותו לקרבה לקדוש ברוך הוא. בפרשת השבוע אנחנו רואים, אתם ניצבים כולכם היום לפני השם אלוקיכם. הר חיים הקדוש אומר דבר מפחיד מאוד. הר חיים הקדוש זה פחד ואימה. כל דבר שהר חיים הקדוש אומר, יש בו עמקות גדולה מאוד, שאפשר הרבה ללמוד מרבנו הר חיים הקדוש. רבנו הר חיים הקדוש אומר כך, מה זה פרשת ניצבים? פרשת ניצבים תמיד יוצאת לפני ראש השנה. זה פרשה שנמצאת לפני ראש השנה. ולפני ראש השנה הקדוש ברוך הוא אומר, אתם ניצבים כולכם היום. שאלנו אתמול ושלשום, מה זה ניצבים? הרי כתוב בבית השם, תלך בהכנעה, אדם צריך להיות מוכנע לפני הקדוש ברוך הוא. והתפילות של ראש השנה וכיפור, הרבה נוהגים להיות בהשתחוויה, להשתחוות, ורק לפני מודים להתרומם, ואחרי כן להגיד מודים. אז מה זה אתם ניצבים? ניצבים זה מלשון עמידה. אומר הר חיים הקדוש שניצבים זה מלשון אדם ניצב, אדם עומד. אם כך, מה זה אתם ניצבים היום? אומר הר חיים הקדוש, עם הכוח של התורה, של המצוות, של המעשים טובים, אתה יכול להיות ניצב, לעמוד. אני עומד, יש לי כוח של תורה, אני עומד לפני הקדוש ברוך הוא ביום הדין, בראש השנה, אני ניצב לפני הקדוש ברוך הוא בראש השנה. זה זכות עצומה, זכות גדולה שיש לאדם, מתי שאדם מלא במעשים טובים, מתי שאדם עבד על עצמו חזק, ואדם קידש את עצמו ורומם את עצמו, הוא יכול לבוא לפני הקדוש ברוך הוא כמו ניצב, עבדתי על עצמי, תיקנתי את עצמי, ניקיתי את הבית מכל דבר רע, ואני עומד לקראתך לפני הקדוש ברוך הוא. זה פירוש אחד של רבנו הר חיים הקדוש. אומר הר חיים הקדוש עוד פירוש, מה זה אתם ניצבים כולכם היום? פרשת ניצבים לומדים אותה לפני ראש השנה. תמיד בדרך העולם שיש לאדם משפט. מה עושים במשפט? במשפט כן מטה כך מעלה. כמו שיש בבית משפט למטה, ככה יש בבית משפט למעלה. יושב שופט, תלוי איפה אדם הולך, אם זה משפט אמת או דין תורה או סתם בית משפט של שמים אנשים שיותר מעניין אותם מה כותבים עליהם במחשב מאשר מעניין אותם מאדם שחיים במוות מולם. ויש עורך דין עומד בדרך כלל עורך דין או אדם, והשופט קורא לו, התובע, השופט קורא לו, אתה אשם באחד, שתיים, שלוש, מה אתה אומר על זה? ואז האדם, או מכחיש ואומר לא נכון, או מודה ואומר נכון, אני מודה בכל מה שאתם מאשימים אותי. אומר הר חיים הקדוש, מי שהולך בדרך השם ומכין את עצמו בימים האלה, ומקדש את עצמו בקדושה ובטהרה, והולך בדרך השם זכה וברא, הוא יכול להיכנס לראש השנה, אתם ניצבים היום כולכם לעמוד יציב, ניצב, בלי עורך דין. מה עורך דין הטוב של האדם? התשובה, המצוות, המעשים טובים, הם העורך דינים הטובים של האדם. אין עורך דין בשר ודם שיכול לעמוד ולהציל אותך מהמשפט מהקדוש ברוך הוא. אנחנו תמיד אומרים לאנשים הקרובים אלינו, מתי שבעוונות הרבים אדם מסתבך, עם חוק, יש לו בעיה עם חוק. ובארץ ישראל, על פי הראייה שלנו, ו-30 שנה שראינו בארץ, קיבלנו קהל ועברנו הכל בארץ, חזקה על פי רוב, או אתה, או הבן שלך, במחזור חיים שלך, אתה תעבור סיבוב עם המדינה. זה העבודה שלה לחפש אנשים, לעשות בעיות לאנשים, לשקר, לרמות,
לכתוב דברים של שקר, לעשות דברים של שקר. אנחנו יודעים מעומק הלב את האמת, ויודעים מה זה האמת, יודעים טוב מאוד. ואדם צריך להתמודד לפעמים עם ניסיון של הקדוש ברוך הוא, של משפט. מה אדם עושה? לוקח עורך דין. יותר מהבעיה שיש לאדם עם החוק, יש לאדם עם עורך דין. בבא מאיר היה אומר, הרחק משכן רע ואל תתחבר לרשע. היה אומר בבא מאיר, הרחק משכן רע, רע עין עורך דין, תתרחק מעורך דין. הצרות שהעורך דין עושה לך הן יותר קשות מהבעיות שיש לך באמת. הוא רוצה להרוויח כסף, מגדיל את הבעיה, הוא מרחיב אותה, הוא אומר לזה משהו, הוא הולך לזה אומר משהו, הוא גורם לך בעיה יותר גדולה ממה שיש, הוא מפחיד אותך, הוא גורם לך לקחת החלטות לא נבונות, החלטות לא נכונות, החלטות לא טובות. אומר אורחיים הקדוש, בראש השנה, אתם ניצבים כולכם, אתם ניצבים בלי עורך דינים, אתם ניצבים לפני השם אלוקיכם, אתה בעצמך ניצב לפני השם אלוקיך. אתה צריך עורך דין, מי העורך דין שלך? התורה, המצוות, המעשים טובים, כי מלאכה וצווה לך, ישמוך בכל דרכיך, הכפיים יישאו לך, הם שומרים עליך, הם מגנים עליך, הם מצילים אותך מכל רע, התורה והמעשים טובים שאתה עושה. אבל לקחת עורך דין בשמיים שיגן עליך, וגם בארץ שיגן עליך, זה חלק מהבעיה, 30% מהבעיה של האדם שהסתבך בעולם הזה, זה העורך דין שלו. זה אחד מהצרות הגדולות שאדם צריך להיזהר מהעורך דין שלו, זהירות גדולה ביותר. עורכי דין עם ירא שמיים וטובים, זה חלק מתפילה גדולה שאדם צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא, שישים אותו בידיים טובות כחלק מהצרה והבעיה שיש לאדם. אז לכן, אתם ניצבים לפני השם אלוקיכם, אנחנו עומדים בראש השנה לפני השם אלוקיכם, תלתכם, נשיכם, עומדים לפני הקדוש ברוך הוא, אנחנו עומדים לפני הקדוש ברוך הוא במשפט. ראש השנה זה יום מדהים, זה לא יום של משחק. התרגלנו ראש השנה, הולכים לבית כנסת, מתפללים, חוזרים. ראש השנה באוויר של ראש השנה ושל יום הכיפורים ושל כל הימים האלה, באוויר נמצא אוויר של תשובה חזק ביותר, זה נמצא באוויר, זה פחד. אנחנו מרגישים בנפש שלנו לחץ גדול של פחד של יום מדהים, לחץ גדול. זה לחץ של יום מדהים, איך אדם, קשה לאדם להתרכז. אז אדם שחי חיים שהוא לא חושב על החיים, הוא לא מרגיש כלום, הוא מתנהג כרגיל, ממשיך לחשוב מה הוא עושה, איך הוא עושה, איך הוא מתמודד, מה הוא עושה, אבל יש לחץ של ראש השנה. צדיקים גדולים היו בראש השנה רק מברכים את חודש אלול, היו מתעלפים, היו רואים את השופר, היו מתעלפים. ידוע שבחודש תשרי לא מברכים את החודש. למה לא מברכים את החודש? הרי כל שנה מברכים את החודש. 11 חודשים בשנה מברכים את החודש. חודש תשרי לא מברכים. למה לא מברכים? אם כל חודש מברכים אותו, נברכים גם את חודש תשרי. בשבת מברכים, למה לא מברכים את חודש תשרי? נברך את חודש תשרי כמו שמברכים את ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב, אלול, מברך גם את תשרי. למה לא מברכים את תשרי? אלא אומרים רבותינו הקדושים כמה פירושים. אחד הפירושים, בכסה ליום חגנו. מה זה בכסה ליום חגנו? הקדוש ברוך הוא מכסה את חודש תשרי. כמה שהשטן יודע שיש יום מדהים, אבל הוא לא יודע בדיוק מה קורה. כמו ששומע תקיעות שופר, הוא פוחד. אולי זה תקיעות של שופר, של משיח, הוא פוחד. בכסל יום חגים, הוא פוחד מהיום הזה, ולכן לא מזכירים לו מתי ראש השנה, מבלבלים אותו. לכן לא מברכים את חודש תשרי. בשבת בבית כנסת לא מברכים את חודש תשרי. זה אחת התשובות. עוד תשובה, חודש תשרי, כל החגים אנחנו מברכים אותם בבית הכנסת. החודש הזה, כך וכך וכך. חודש תשרי, מי מברך אותו? הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו, הוא מברך את חודש תשרי, לא בשר ודם.
הקדוש ברוך הוא מברך את חודש תשרי. ומשום שהקדוש ברוך הוא מברך את חודש תשרי, הכוח של החודש הזה הוא כוח הגדול ביותר. רבותינו הקדושים קוראים לחודש תשרי ירח האיתנים, ירח חודש של האיתנים, שאיתני העולם, איתני העולם, אבות העולם, איתני העולם, איתני העולם, אברהם, יצחק ויעקב, זה היה החודש שלהם. זה היה חודש שאיתני העולם עמדו בחודש הזה. נלך רגע לסוכות. חז"ל אומרים לנו על סוכות. הגמרא מסכת עבודה זרה מספרת ואומרת שלעתיד לבוא יבואו כל אומות העולם לפני הקדוש ברוך הוא. יגידו לו, ריבונו של עולם, למה לא נתת לנו את התורה? אומר הקדוש ברוך הוא, הצעתי לכם אותה. השם מהפרם בא, הופיע מהפרם, הלך לכל אומות העולם, הציע להם תקבלו את התורה. כל האומות דחו ודחו ודחו ולא רצו את התורה. הקדוש ברוך הוא אומר לאומות העולם, אומר לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא, היית כופה אותנו, היית מכה אותנו, היית מחייב אותנו, היינו מקבלים אותה. למה לא נתת לנו את התורה? מה אומר הקדוש ברוך הוא לאומות העולם? יש מילה שמפחיד. הקדוש ברוך הוא אומר לאומות העולם, מי זה עם ישראל? אברהם? טוב. מי היה כנגד אברהם אבינו? סיפרנו אתמול על נמרוד שמרד בהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מביא את נמרוד. הוא אומר לו, זה אברהם אבינו. מי יותר טוב, אתה או הוא? הקדוש ברוך הוא אומר לנמרוד, ביקשת ממנו להשתחוות אליך. אתה שלטת בעולם, עשית מה שאתה רוצה. הוא שמע לך? לא. הוא השתחווה? לא. זרקת אותו לכבשן האש? כן. הוא עשה משהו נגד הקדוש ברוך הוא? לא. אז מי יותר טוב, אתה או הוא? נמרוד מודה, אברהם. הולך הקדוש ברוך הוא לפרעה. הוא אומר לפרעה, מי יותר טוב? אתה או משה רבנו? עמדת לידו, שמעת, עשית, ראית איך הוא התנהג, התנהגת כמו שהתנהג? לא. השם אומר, אין לך מה לומר? אין לו. הולך הקדוש ברוך הוא לנבוכדנצר, אומר לו נבוכדנצר, מי היה לידך? חנניה, מישאל, עזריה, דניאל, אתה עומד לידם? אמרת להם להשתחוות לעגל, זרקת אותם לאש, מה לא עשית? הם שמעו את עצמם בקדושה ובטהרה. מי יותר טוב, אתה או הם? הקדוש ברוך הוא אומר, הם. אומות העולם אומרים לקדוש ברוך הוא, הם. אז הקדוש ברוך הוא אומר להם, אין לכם מה לבוא אליהם בטענות, למה נתתי את התורה לעם ישראל. אבל בכל אופן, שלא יהיה לכם שום טענה. אומר הקדוש ברוך הוא, מצווה אחת יש לי, סוכה שמה. תקחו את הסוכה, תבנו סוכה. בונים אומות העולם סוכה, איך בונים סוכה? הם לא בונים סוכה כמו שיהודי בונה סוכה בקדושה, בטהרה. זה הולך למחסן שזה בונה בו קרשים, וזה הולך למחסן שזה בונה בו עצים, וזה הולך למחסן שזה בונה בו דברים, וככה הם מכינים לעצמם את הסוכה שלהם, שכל הסוכה שלהם גנובה. ידוע. לולב הגזול, בעיה. שכח הגזול משום תקנת מרש, תקנת השבים. אז אדם יכול להגיד, אני אשלם לך את זה עוד שבועיים. אז לא חייבים לפרק סוכה בגנובה, לא חייבים לפרק אותה משום תקנת השבים. אבל בכל אופן, הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן העתיקה, כל אומות העולם בועטים בסוכה ויוצאים. אמר להם הקדוש ברוך הוא, מצווה אחת נתתי לכם, ולא שמרתם עליה, אז אתם מבקשים ממני לתת לכם את התורה הקדושה. עם ישראל, עם קדוש, ששמר את התורה הקדושה, ששמר את המצוות, ששמר את התורה בקדושה ובטהרה, שמקפיד בקדושה ובטהרה, שאחד כמו התלמידים של הישיבה הצדיקים, בארץ לא זרוע, בארץ במרוקו, יושבים שעות, לא שעות, מקפידים על הכשר, שהכל יתרת הקודש. אתם יודעים מה זה עושה בשמיים? אתם יודעים מה זה עושה בשמיים? אתם יודעים מה זה עושה בשמיים? ואתם יודעים איזה ניתוק עדינים אתם עושים בשמיים?
מספיק שצדיקים שהיו פה, צדיקים גדולים, אנחנו מסתכלים בספרים של רבי שלום משאש, בספרים של הקדושים שהיו במרוקו, ורואים איך עבדו את השם. באמת, היה לנו בעיה פנימית מאוד קשה בהתחלה שבאנו למרוקו. ביקשנו כל מיני ספרים, לא הסתדר לנו. מספרים פה רבי חיים פינטו, רבי יעקב אבוחצירא, קדושי עליון, מעל 2,000 שנה של צדיקים, והעניינים היו לא פשוטים. ופתאום רואים, היה תקופה קרה בענייני כשרות, ופתאום רואים תקופה חמה של קדושה, של טהרה, שרבי שלמה אתמול עד חמש או כמה יושב להכשיר דבר ששנים, רבי שלמה זה כשר, שנים, מה? שנים בקדושה וטהרה כמו שצריך. הדבר הזה, להיכנס עם הדבר הזה לראש השנה, זה זכות עצומה שאין כדוגמתה. הרי הרבה סיפורים על הבעל שם טוב, שפעם הבעל שם טוב עמד ואמר לתלמידים שלו, יש גזרה קשה בעולם שהעולם עומד להיחרב, וכל מיני דברים קשים וחמורים, ואיזה מישהו עשה מצווה קטנה והציל את כל העולם כולו. מי יודע, ההקפדות האלה משנות עולם ולא, משנות עולם ולא, משנות עולם ולא. והימים האלה ימים נוראים, ימים לא סתם קוראים לימים האלה ימים נוראים. ימים נוראים קראו להם ימים נוראים, מבריאת העולם קראו להם ימים נוראים. היומים האלה, ראש השנה, שזה יום של תשובה ויום נורא, והיום זה לא נהיה ביום אחד, זה מבריאת העולם. מבריאת העולם, ראש השנה, זה יום מסוכן. למה מבריאת העולם, ראש השנה, זה יום מסוכן? מחילת צדיקים שמדברים בקושי, בלחש, קשה לנו, בבריאות, אבל זה יסודות ש... היה לנו שתי ברירות, להישאר במיטה שוכבים, או לקום ולהגיד דברי תורה שאלפים ועשרות אלפים יחיו את זה ויתחזקו מזה. אז זה חשוב לנו מאוד, שישאר חקוק לדורי דורות הדברים האלה שהם קדושים וחשובים ביותר. הימים האלה נקראים היום הרת עולם, היום ימים במשפט יצורי עולמים. היום הרת עולם, יום ראש השנה הרת עולם, היום ימים יצורי עולמים, זה יום הדין. זה התחיל מהיום הראשון שהעולם נברא. מתי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? כ"ה באלול. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. מתי עלה לקדוש ברוך הוא מחשבה לברוא את העולם? במנחה בשבת. מנחה בשבת, יום ראשון הקדוש ברוך הוא התחיל כ"ה באלול לברוא את העולם. במנחה בשבת, כך כתוב בספרים הקדושים, עלה במחשבה של הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם. מנחה בשבת עלה במחשבה לברוא את העולם, ואז הקדוש ברוך הוא התחיל לברוא ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, ברא את העולם. יום שישי, הקדוש ברוך הוא ברא את האחרון שבבריאה, את אדם הראשון. בכניסת שבת, בכניסת ראש השנה, שזה שבת, היום הראשון של העולם, הקדוש ברוך הוא ברא עשרה דברים, עשרה דברים נבראו בין השמשות, באר המים, פי האתון, השדים, כל הדברים שנבראו עשרה דברים נבראו בין השמשות בכניסת שבת. אבל היום הראשון, ראש השנה הראשון של בריאת העולם, זה היה ראש השנה הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. זה היה היום הראשון, ראש השנה. למה קוראים לזה ראש השנה? תחילת השנה. הראש של השנה, תחילת השנה, היה היום הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בריאת העולם, ראש השנה השם ברא את העולם. אדם הראשון, השם ברא אותו, הוא קרא שמות לכל החיות, לכל הבהמות, לכל הדברים, נכנס לישון, נחש בא ובלבל את חווה. אדם הראשון חטא ואכל מעץ הדעת, הקדוש ברוך הוא גזר מיתה לעולם. אדם הראשון ביקש סליחה, התפלל, ביקש,
התחנן וכו' וכו', ואז אחרי שהתחנן והתחרט וכו', אז הקדוש ברוך הוא הוציא אותו בדימוס. לא סלח לו 100%, כי אדם נברא לחיות נצחי, והקדוש ברוך הוא אמר לא ידון רוחי עם האדם, והיה ימי חייו 120 שנה. היינו צריכים לחיות לנצח, לא היה צריך להיות מוות בעולם, ואדם הראשון באכילת עץ הדעת הביא מוות לעולם. ואנחנו רואים שבמתן תורה שהגענו לדרגה גבוהה, לא היה מוות בעולם. 40 יום שבני ישראל, משה עלה לשמיים והוריד את התורה ובני ישראל התנהגו טוב, לא היה מוות, זהו, בני ישראל הגיעו לדרגה גבוהה. הם אחר כך עשו את העגל, חטאו, קלקלו, החזירו את הכל חזרה, תדעו צדיקים. העולם חי, העולם בנוי על דברים עגולים, על מחזוריות עגולה. הנקודה הראשונה של העולם, בריאת העולם. השם ברא את אדם הראשון. השם רצה שהוא בבחיר הבריאה, והוא יהיה הכל. הקדוש ברוך הוא רצה שאדם הראשון יהיה כמו רבי שמעון בר יוחאי. נעשה אדם נאמן בעבורך, כמו שרבי שמעון בר יוחאי. הקדוש ברוך הוא רצה שנעשה, לבנות אדם שכל בן אדם, חנן, כולם יהיו רבי שמעון בר יוחאי. זה מה שהיה התכלית של הקדוש ברוך הוא בעולם. אבל מה? זה לא... בעוונות הרבים לא ידענו לשמור על עצמנו להגיע לדרגה הזו. אנחנו חושבים על הפעילות של הבן איש חי. הבן איש חי זה פחד נעלמה. הבן איש חי אומר על המילה בראשית 70 תיקונים, איך השיר של הבן איש חי רבי שמעון בר יוחאי? 70 תיקונים, עשה 70 תיקונים, יקרים מפנינים, תיקן את העליונים. על מה הוא עשה 70 תיקונים? על המילה ב' בראשית. על המילה ב' בראשית ברא אלוקים, ב', רבי שמעון על הב' עשה 70 תיקונים ותיקן בהם את העליונים. על הב', ב' בראשית, מילה אחת ב'. ב' בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בכלל בראשית כמה פירושים יש, מי יכול להבין מה זה בראשית? מי יכול להבין מה זה בראשית? בראשית יש על זה פירושים שאי אפשר להבין אותם, אבל הבן איש חי אומר עשה 70 תיקונים יקרים מפנינים, תיקן את העליונים. באות ב' רבי שמעון בר יוחאי תיקן את העליונים באות ב' של בראשית. מישהו יודע את זה? ידעתם שזה הפירוש של ב'? ידעתם צדיקים שזה הפירוש של ב'? ידעתם צדיקים? רבי שלמה, ידעתם? מה צדיק? בראשית, על הב', 70 תיקונים, 70 תיקונים. רבי שמעון בר יוחאי הביא את העליונים ל... אנחנו מדברים זוהר זוהר והמשכילים הזהירו כזוהר הרקיע ומזהיר הרבים קרמים. יש לנו רק את הזין של, של, של הזוהר, זהו. 22 כרכים זה רק עוד זין של הזוהר. שער הזוהר אין לנו אותו. ומצאנו אותו רק לפני כמה מאות שנים. לא היה לרשי את הזוהר ולרמב״ם את הזוהר לא היה להם את הזוהר. אם היה להם את הזוהר הם היו הופכים את העולם. אז 70 תיקונים מפנינים יקרים ותיקן את העליונים באות ב' שבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ הזה רבי שמעון בר יוחאי תיקן את העליונים. אדם יקרא התרזות, ההתרזות הזה פחד, זה היום האחרון של רבי שמעון, התרזות הפחד. מי יכול להגיד לקדוש ברוך הוא אני חיבסתי אותך כל החיים, היום אתה תכבד אותי. היום אני נפטר, אתה תכבד אותי היום. מישהו יכול להגיד את זה לשם? רבי שמעון בר יוחאי אמר לקדוש ברוך הוא, אני חיבדתי אותך כל החיים, תודה רבה, היום תזוז בצד, אני היום תכבד אותי. מישהו יכול לומר כזה דבר? 70 תיקונים יקרים מפנינים ותיקן את העליונים,
רבי הבן איש חי שהיה מלאך השם צבאות, הבן איש חי שעל גדולה והקדושה והמעלה והטהרה והדעת הנקייה שלו והזכות שלו וכל מילה של הבן איש חי זה פחד כל מילה של הבן איש חי. ורבי איש חי, מתי שהלך לרבי למירון, הוא הלך פעמיים או שלוש, הוא ישב שם וכתב את הפיוט הרבי שמעון ותיקן 70 אות ב' של בראשית ברא אלוקים 70 תיקונים יקרים פנינים, אז זה תיקן רבי שמעון בר יוחאי את ה-70 תיקונים על האות ב' על בראשית ברא אלוקים. ואדם הראשון אוכל מעץ הדעת. אנחנו לא יכולים להבין מה אנחנו. היום אנחנו, רבי שמעון בר יוחאי, אדם הראשון אכל מעץ הדעת, השם אמר לו ביום מוחר ממנו מות תמות, מות. הוא אכל מעץ הדעת. כמה זמן החזיק את הלא לשמוע לשם? שלמה כמה צדיק? שעה. שעה. הקדוש ברוך הוא מדבר איתך. הקדוש ברוך הוא מדבר איתך עם אדם, עם עצים. מתי שאברהם אבינו הלך לקבור את שרה אמנו והגיע למערת המכפלה ורצה לקנות אותה, אדם הראשון בכה ואמר לו, אני לא רוצה שתיקבר פה. אני מתבייש ממך. השם ציווה אותי, ציווי אחד לא עמדתי, לא לאכול מעץ הדעת. ואתה קיימת את כל התורה כולה, אשתך שרה, רק שינתה ואמרה, מילה אחת שינתה. אמר לו אדם הראשון, אני מתבייש שתיקבר לידי. לא פוחד, לא רוצה שתיקבר פה. אמר לו אברהם, אל תדאג, אני אלמד זכות עליך, ושרה תלמד זכות על אשתך, ובכלל מחלוקת היום שואל אברהם, הוא אל יצחק, לא יודעים בדיוק איך זה קבור, יש שתי קומות, מה קומות, פחות או יותר, אוהל אברהם, אוהל יצחק, אוהל יעקב, כל מיני אוהלים, אבל איך קבור ומה, יש מחלוקת בראשונים, הם קבור אדם בחווה, שרה ליד חווה ואברהם, יצחק ליד אברהם, לא יודעים איך הם קבורים בדיוק. יש לזה מחלוקת בראשונים, איך קבורים אבות העולם במערת המכפלה. לא יודעים איך. יש לזה מחלוקת בראשונים איך הם קבורים. אבל אדם הראשון לא פחד, אמר לאברהם אבינו לא. לא רוצה להיקבר ידך, אני לא רוצה, אתה הקדוש, אשתך הקדושה, אשתי חווה, חטתה, אכלה מעץ הדעת, הביאה מיטה לעולם. כל אישה מדליקה נרות שבת לתקן את זה שהאישה חיבתה את אורו של עולם. הקדוש ברוך הוא קילב 39 קללות את אדם, את חווה, את הנחש, בזעת אפיך תאכל לחם, כל הדברים הקשים. זה לא דברים פשוטים. שעה, שעה, לא שעתיים, לא שבוע, לא חודש, לא שנה, לא 10 שנים, שעה. שעה, השם אמר, תאכל מעץ הדעת. עוד שעה, השם היה מתיר לו ביתר לאכול מעץ הדעת. אבל מה? אדם הראשון אכל. מתי שאדם אכל, נפקחו עיניו, התחבא. והנה הוא שומע, הנה קול השם בגן. הוא שומע את קול השם. איזה קול השם? מה זה שומע את קול השם? הרי אדם הראשון היה ממש התנהג בחוצפה. מה הוא אומר לקדוש ברוך הוא? חטאתי ואחטא. אכלתי ואוכל, אכלתי מעץ הדעת פעם ראשונה ואני אמשיך לאכול פעם שנייה. זה חצוף? סליחה שאנחנו אומרים את זה, אדם הראשון, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, מה אומר השם? אכלתי מעץ הדעת ואני אמשיך לאכול, אני יאללה יאכל. למה? כי אדם הראשון היה ברוי מארבע יסודות שלא צריכים גשמיות. היה חי רוחני. פתאום הוא אכל משהו גשמי, אז הגוף שלו דורש גשמי, כמו להבדיל אדם שלוקח סמים, לקח פעם אחת, תפסיק, הוא לא יכול, הוא רוצה עוד. הוא אומר, תביא עוד, אני לא יכול, אני לא יכול בלי. אדם הראשון אכל פעם אחת גשמי, הוא אומר, אכלתי באוכל, אני צריך עוד לאכול. זה מה שאמר אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא, אכלתי ואוכל. אני אכלתי מעץ הדעת, אני אמשיך לאכול. אבל הוא חזר בתשובה, איך הוא חזר בתשובה? וישמע את קול השם בגן. מה זה וישמע את קול השם בגן? זה הראש השנה. הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא מלך רגיל, אומר לאנשים לעשות דברים, הוא מלך, זה שלו, הוא רוצה עושה, רוצה לא עושה.
הקדוש ברוך הוא גוזר גזירה, הוא הראשון מקיים אותה. מתי שהקדוש ברוך הוא גוזר גזירה, הוא הראשון מקיים את הגזירה שהוא גזר. הקדוש ברוך הוא גזר לתקוע בשופר, הוא הראשון תוקע בשופר. מי תקע ראשון בשופר? הקדוש ברוך הוא. מתי? באותו ראש השנה. אדם הראשון מתחבא בתוך גן עדן, אכל מעץ הדעת ומתחבא כי הוא מבין שהוא ערום, וישמע את קול השם. איזה קול? איזה קול הוא שמע? קול של השופר של הקדוש ברוך הוא של ראש השנה שהקדוש ברוך הוא תוקע. כי הקדוש ברוך הוא ושמרתם את משמרתי, מפה שהקדוש ברוך הוא מקיים את התורה. שומע האדם הראשון את הקול של התקיעות שופר של הקדוש ברוך הוא. התקיעות שופר האלה שוברים לו את, את הלב, מכניעים לו את הלב. והוא רץ ומבקש מחילה מהקדוש ברוך הוא, ומבקש סליחה, ומאותו יום, כי שואל קין את אדם הראשון, מה קרה? עשית עבירה? אומר לו, עשיתי עבירה ונתרציתי עם בורי, והסתדרתי עם בורי, הסתדר איך שמתרציתי, הגעתי לאיזה פשרה עם הקדוש ברוך הוא, התרציתי עם בורי. אבל איך אדם הראשון נשבר לצאת מאיפה שמתחבא מהעצים? מתי שהוא שמע את כל השופר, הוא שמע את הכל שופר של הקדוש ברוך הוא. מתי שהוא שמע את כל השופר של הקדוש ברוך הוא, הוא פחד, הוא עצר, נעצר הכל, זהו, נשבר לו הלב, פחד. השופר משבר, ההתקע בשופר בעיר בעם לחרד. אם יש שופר, מתי שיש שופר שתוקעים בשופר, הקדוש ברוך הוא ברא בטבע העולם, שמתי שיש תקיעות שופר, זה שובר את הלב. כמו שאומר אריה הקדוש, אדם שרואה שהגיע ראש חודש אלול, ראש השנה, תקיעות שופר, והוא מרגיש את הלב שלו עוד קשה, צריך לדעת שהוא איבד את הלב היהודי שלו. מה הכוח של השופר? נחשוב ביחד. מה אנחנו מתפללים בשופר? הברכה על השופר. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, לשמוע. למה לשמוע כל שופר? לשמוע תרועת שופר. מה זה לשמוע כל שופר? יותר טוב שנגיד לשמוע תרועת שופר. מה זה לשמוע כל שופר? איזה ברכה זאת היא לשמוע כל שופר? אלא במילים כל מסומן הכל. מה זה כל? קוף מראה על האדם, פתאום האדם כמו הקוף למד למעלה, בעליונים אתה מדבר עם האדם, הוא מדבר איתך על מלאכים, על העליונים, הוא בשמיים, הוא למעלה, הוא למעלה, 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 למעלה. ופתאום אתה מדבר עם האדם, הקוף למטה, הקף הולכת למטה, אתה מדבר עם האדם, יואש, הוא לא יודע מה החיים שלו, חטא, גנב, גזל, קלקל, השחית, עשה נזק גדול, עשה הרס גדול. אחרי אנחנו מתפעלים מהקדוש ברוך הוא, ברוך אתה השם, לשמוע קול שופר, לתקן את הקול, את הקוף שעולה למעלה ואת הקוף שיורד למטה, את הלמד קול, את הלמד שעולה למעלה ואת הלמד שיורד למטה, את זה לתקן, את העליות הגדולות שלנו שפתאום אנחנו בעליונים, אנחנו מרגישים שאנחנו שותפים של הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם, ופתאום אנחנו נמצאים בביר העמיקתא שאנחנו מרגישים שאנחנו בשפל, שאין לנו יותר תקומה מהמקום איפה שאנחנו נמצאים. לכן לשמוע קול שופר, לא לשמוע תרועת שופר, לשמוע קול, לתקן את הקול. את הכל, את הקוף למעלה ואת הקוף למטה, את הלמד למעלה ואת הלמד למטה, את העליות ואת הירידות. וזה החיים של יהודי. החיים של יהודי זה עליות וירידות. ואדם צריך לדעת שיש לו עליות וירידות, והוא צריך לדעת את האיזון של הירידות והעליות. הוא צריך לדעת לא לשבור את האיזון, לשמור על האיזון. גם אם אתה יורד, תדע עד איפה אתה יורד. תיזהר לו לרדת מתחת לממתת שערים. גם אם אתה חושב שאתה עולה, תיזהר עד איפה אתה עולה. גם אלישע בן אבויה חשב שהוא עולה יותר מדי גבוה, עד שהוא עלה יותר מדי גבוה, הוא עבר את גובה הכל, ומשם על איפה הוא הלך. תיזהר איפה אתה יורד, תיזהר איפה אתה עולה. לשמוע קול שופר, את הקול, את העליות ואת הירידות, שם תיזהר, את הקול שופר, מזה תשמור, מזה תיזהר. מתי שאתה בא לפני הקדוש ברוך הוא, אתם ניצבים בלי עורך דין,
אנחנו ניצבים לפני הקדוש ברוך הוא ביום הדין בראש השנה, בלי עורך דין, אין לנו עורך דין, אין לנו כלום, אנחנו עומדים, אנחנו לבד בדין לפני הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא ישפוט אותנו, שופט כל הארץ, שופט את כולם, הקדוש ברוך הוא, כולם עוברים לפניו כבני מרום, הקדוש ברוך הוא שופט כל אחד ואחד, שופט את כולם, שהשם ישפוט אותנו גם על הזמנים שהיינו למעלה וגם על הזמנים שהיינו למטה. כי שומע כל שופר אתה, הקדוש ברוך הוא לשמוע כל שופר, את העליות ואת הירידות, את הזמנים הגבוהים ואת הזמנים הנמוכים, את האיזונים, האיזונים זה הדבר הגדול בחיים של האדם, לזכור שהיינו למעלה ולזכור שהיינו למטה, שהשופר מאזן את שתי הדברים האלה, שהשופר הוא מאזן, השופר יש לו כוח גדול ביותר. הרי למה דווקא שופר? חסר דברים אחרים? למה דווקא שופר? חצוצרה. מתי שיש, ולאשר חודשכם ומועדכם, ותקטן בחצוצרות עבודתכם, אז יחש עליכם. למה דווקא שופר? מה העניין כל כך בשופר? למה הקדוש ברוך הוא כל כך נתן לנו את העניין של שופר, שצריך שופר, תקיעות שופר? מה מיוחד שבתקיעות שופר? מה הדבר מיוחד? כל כך שופר זה מפחיד, שופר, שופר, סמל יהודי, הולכים שואלים גוי, מה שופר? שופר זה אחד הסמלים היהודים, שופר. שופר זה אחד הסמלים היהודים. יהודי שהולך רוצה לתת מזכרת למלך של מדינה, למישהו חשוב במדינה, הוא לא ייתן לו מזכרת טלפון, יגיד לו איזה איינשטיין בנה אותו, לא, הוא יביא לו שופר. שופר זה סמל יהודי, לא טלפון. שופר זה סמל של היהדות, למה דווקא שופר? מה העניין בשופר? כי בשופר יש כוח מיוחד ביותר. אשכנזים מתחילים מתחילת ראש חודש אלול לתקוע בשופר, הספרדים מתחילים מסליחות ויבוא השם על פניו עם תקיעות שופר. מה מיוחד בתקיעות שופר? כבר דיברנו על אמא שסיסרה וכל מה שקרה. שופר זה ראשי תיבות, שורש, פורה, ראש ונענה. איך תוקעים בשופר? לוקחים את הצער, מתחילים מהצער לרחב. השולחן ערוך אומר, אדם שלקח את הרחב, את הקר מהרחב ולא מהצער, יצא ידי חובה. צריך לקחת את הצער, לתקוע מהצער, ולרחב מן המצער קראת יד אני במחביה. מה השופר עושה? איך אדם נופל? אדם לא קם יום אחד ואוכל חזיר. אדם לא קם יום אחד ומוצח. אדם לא קם יום אחד ועושה דברים רעים מאוד. אדם מתחיל בדברים הקטנים, הוא גונב מהקופה 2 שקל, אחר כך הוא גונב 100 שקל, אחר כך הוא לוקח יותר, אחר כך הוא עושה יותר. בהתחלה הוא מדיק את האור בכוונה, אחר כך יותר הוא מתיר לעצמו. בת כהן כי תחל לזנות את אביה היא מחללת. אם אתה רואה בת כהן כשהתחילה לזנות, היא לא התחילה לזנות היום, את אביה היא מחללת, עוד שהייתה בבית של אבא שלה כבר הייתה מקולקלת. קלקול לא מתחיל ביום אחד. מתי שאתה רואה בן אדם מקולקל, מקולקל כבר הרבה זמן. הוא לא מקולקל היום. מקולקל הרבה זמן, היו אינטרסים, הוא חיכה לאינטרסים, הוא לא הלכו לאינטרסים כמו שהוא רצה, הוא לא כמו שהוא חשב, הוא רצה משהו אחר, הוא חיכה למשהו אחר. קלקול זה דבר של זמן, קלקול זה לא דבר של יום אחד אדם מתקלקל. קלקול זה דבר שלוקח זמן לאט לאט עד שמזהים את הקלקול. אז אם כך, שופר, היסוד של השופר זה שהוא מגיע למקום, הנקודה הקשה ביותר בלב של הלב של האדם, ששם התחיל הקלקול של האדם, ששורש פורה ראש ולענה, ששם התחיל השורש של הקלקול שלו. מה אנחנו אומרים בתפילות? אל תזכור לנו עוונות ראשונים. מה זה אל תזכור לנו עוונות ראשונים? ומה עם עוונות אחרונים השם כן יזכור? למה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שלא יזכור לנו עוונות ראשונים? כי אחרי שעשית עוון ראשון, עליו בנוי כל העוונות. אחרי עוון ראשון, בנוי הכל. אם אתה מפיל את העוון הראשון, כל העוונות השני נופלות. אתה צריך להפיל את העוון הראשון. אחרי שאתה מפיל את העוון הראשון, אתה מפיל את כל העוונות. מה זה שופר?
שורש פורה ראש ונענה. השופר מגיע עמוק ללב שלך, למקום שקרה, שהיה שורש פורה ראש ונענה, איפה שהיה לך שורש פורה ראש ונענה, בעבירה הראשונה שחטאת, בקלקול הראשון שקלקלת, במשהו המיוחד שמשחית לך את הלב, ואתה לא מתקן אותו. הרי מה הבעיה של האנשים? יש את אדם נקודה רעה בלב, לא מתקן אותה. חוזר בתשובה, אבל הנקודה הזאת הוא לא חזר בה בתשובה, והיא שורש פועל ראש ונענה, שהיא מסובבת אותו כל היום, כל היום, כל היום. כי שומע כל שופר רעת, השופר זה הנקודה שמגיע לשורש פועל ראש ונענה, ששובר את השורש פועל ראש ונענה, מכניע את השורש פועל ראש ונענה, גומר את השורש פועל ראש ונענה, מוציא את המוגלה של השורש פועל ראש ונענה. זה הכל שופר. ומי נמצא איתנו בתקיעת שופר? הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. מה המדרש אומר על ברכת כהנים? מתי שאמר הקדוש ברוך הוא לבני ישראל, כה תברכו את בני ישראל, לכהנים אמור להם לברכה, השם ישמרך, יאיר השם פניו אליך וכו' וכו'. עמדו כל עם ישראל והתחילו לצעוק, לא רוצים. אנחנו לא רוצים ברכת כהנים. ברכת כהנים זה דבר מפחיד, אשכנזים עושים ברכת כהנים בחוץ לארץ, רק בחגים. ספרדים עושים גם בחוץ לארץ. אבל אשכנזים לא עושים, הגאון מווילנה רצה לעשות כך וכך וכך, היה זה מחלוקות לא פשוטים. הספרדים עושים ברכת כהנים, ברכת כהנים זה משהו גדול. והכהנים עמדו ואמרו, עם ישראל עמד ואמר, השם לא רוצים ברכת כהנים. אנחנו רוצים ברכה מהשם, לא רוצים ברכה מבשר ודם. לא רוצים ברכה מבשר ודם. בשום פנים ואופן לא רוצים ברכה מבשר ודם. כמו שהמחלוקת לפני הרבה שנים בירושלים, האם מותר לאכול מצות יד או אסור? האם אוכלים רק מצות יד או מצות מכונה? אז אחד הרבנים, הרב עוזיאל, אנחנו חושבים, הרב זלוצ'יק, אחד הגדולים, אמר, אני, רוב הרבנים אמרו רק מצות יד, שכינו אותה ביד. אותו רב אמר, אני לא, אני אוכל רק מצה מכונה. שאלו אותו למה? הוא אמר, התפללנה ביד השם, כי רבים החמם. השם זה המכונה, המכונה הכי טובה. ביד לא יודע מה עושים. אמר להם, התפללנה ביד השם, כי רבים החמם. לא רוצה טובות מכלום. לא רוצה מצות יד, לא רוצה כלום. במכונה, אוטומטית, עם מכינה עושה, התפללנה ביד השם. כי רבים החמם, השם ברחמם עושה מה שעושה, אני לא רוצה מצת יד. הקפיד, הקפיד, הקפיד בזה, אחד מהגדולים, אחד מהפוסקים הגדולים, הקפיד בזה הקפדה גדולה. היה רואה מצאת יד, היה אומר, תקחו את זה מהבית שלי, לא רוצה. אני רוצה מצאת מכונה. מפננה ביד השם, כי רבים מחמה. השם, עוז דמו ייתן, אין הקדוש בחירו מביא תקלה בידיהם של צדיקים, תודה רבה, לא רוצה מצאת יד. רובם חלקו עליו. אבל בכל אופן, אנחנו רואים שהשורש פורה ראש ונענה של האדם, המוגלה הרעה שבלב של האדם, שאדם לא יודע לזהות את המוגלה, אדם לא יודע לזהות. אדם לא יודע לזהות את המוגלה הרעה שיש לו בלב. אדם חוזר בתשובה, וזה הבעיה של כולנו. כולנו בעלי תשובה, כולנו חזרנו בתשובה. כולנו חוזרים בתשובה, כולנו אוהבים את השם, כולנו רוצים את השם, כולנו רוצים את מלכנו, כולנו אוהבים את בוראנו, כולנו פוחדים לראש השנה, כולנו פוחדים ממעשים לא טובים שעשינו, כולנו דואגים מהכל. הקשיות עורף והמוגלה של השורש פורה ראש ונענה, הגאווה להוריד את הראש, ואיך אני אוריד את הראש, ומה אני אגיד, איך לחבר שלי, ואני אגיד לו, פגעתי לך, וגנבתי לך, ועשיתי לך, והזקתי לך, וציירתי אותך, והייתי לא טוב איתך. איך, קשה לאדם, קשה לאדם. בקושי אדם, אם הקדוש ברוך הוא מבקש סליחה. אדם אומר, אבל אנחנו באבותינו חטאנו, מכוון על האבות שלו שחטאו, בכלל הוא לא חושב שהוא חטא. ועוד יש לו שאלות, למה חטאתי, עביתי, פשעתי, הוא אומר, איפה חטאתי, איפה עביתי, איפה פשעתי, איפה בגעתי, איפה גזלתי, אני לא בדגעתי, לא גזלתי, לא עשיתי כלום. אדם יש לו טענות ועוד מענות על כל הדברים.
אדם צריך ללכת לפוצץ את המוגלה שבלב שלו, שזה הכוח של השופר, כי שומע כל שופר, אתה הקדוש ברוך הוא שומע כל שופר, הקדוש ברוך הוא שופר, זה שורש פורי ראש ונענה, לשבור את השורש פורי ראש ונענה, את המוגלה המקולקלת בלב, להוציא אותה, לשבור אותה ולתאר את הלב של האדם, קודש הבריך הוא לבבי, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב של האדם נקי, זך ונקי. כמו שאדם ירד באוויר העולם נקי, זך ונקי, כך הקדוש ברוך הוא צריך, אדם צריך להחזיר את נפשו והקדוש ברוך הוא זך ונקי. אתה שקרן, תמות שקרן, גנב, תמות גנב, רמאי, תמות רמאי. זה יום הדין, אתה יודע מה יהיה ביום הדין? זה יום הדין, כי לא יצדק לפני אדם וחי. לא יצדק אדם ויצדק לפני הקדוש ברוך הוא ביום הדין. אתה יודע מה יהיה ביום הדין? אתה יודע איך יהיה יום הדין? אדם צריך להיות מוכנע, כי שומע כל בשופטיות שופר ראש השנה, פחד, אימה, חרדה, נכנסים לראש השנה, נכנסים ליום הדין, נכנסים ליום הדין, אנחנו עוד שבוע ימים עומדים לפני המשפט. אדם לפני משפט הוא בפחד ואימה, איפה הפחד והאימה? איפה החרדה, החרדה, החרדה? אחד רוצה להתחתן, לא תתפלל טוב, לא תתחתן, לא יעזור כלום, תהפוך כל העולם, לא תתפלל טוב, לא תתחתן. אחד רוצה ילדים, לא תתפלל טוב, לא ילך ילדים. אחד רוצה פרנסה, לא תתפלל, לא ילך פרנסה, ואם יהיה לך זה לא, זה לא טוב. תעשה את הדברים בצורה חכמה, בצורה טובה. תשבור את הקמומיות שבלב שלך, תשבור את הקמומיות שבלב שלך. זה עבודה של הימים האלה, עוד שבוע, ראש השנה, ועוד ראש השנה, השנה זה יוצא בשבת, כן? אין תקיעות שופר. הכוח של שבת יותר מתקיעות שופר. משברים את הלב יותר מתקיעות שופר. משברים את הלב יותר מתקיעות שופר, התפילות של ראש השנה. עומדים לפני יום הדין, לפני יום הדין, שזה לא יום הדין רגיל כמו כל השנה. זה יום הדין שונה לגמרי מכל השנים. אני יודע איך מתפללים, איפה מתפללים, יש עניין, אין עניין, מותר, תקיעות שופר, איך עושים, מה עושים. איפה בשואה לא היה ככה? בשואה ישראל הגיע לכאלה דברים. בשואה ישראל הגיע לכאלה דברים, לכאלה מצבים, שהקדוש ברוך הוא הביא את העולם לכאלה מצבים קשים ביותר. מצבים קשים ביותר שהקדוש ברוך הוא הביא את העולם שאנשים צריכים לשוב בתשובה בכל הכוח, בכל הכוח לשוב בתשובה, לשוב בתשובה בצורה חזקה ביותר. כמה שאדם יכול, תני דיבור בשבת קודש, תני דיבור ביום השבת, שבת לנפש. אדם לא מדבר בשבת, כתוב בספרים הקדושים, זה כמו מאה או כמו ככה, הרבנים, כל אחד אומר מספר אחר של תעניות. ישאלו אותנו, הרב, מה יותר טוב עכשיו, לצום או תענית דיבור בשבת? ואתה איתנו דיבור בשבת. הקדוש ברוך הוא ביום השביעי שבת ואין נפש, לא דיבר יותר כלום. הקדוש ברוך הוא שתק. אמרנו השבוע, אמא של רבי שמעון ברוך הוא דיברה משהו שלא שייך לשבת, רבי שמעון צעק ואמר לי, אמא שלו, אמא, אל תדברי את זה, אסור בשבת לדבר כזה דבר. רבי שמעון ברוך הוא, רבי שמעון ברוך הוא צועק על אמא שלו, אל תדברי כזה דבר בשבת, אסור לדבר כזה דבר בשבת. זה עומדים בחרדה ובפחד מיום הדין, מיום הדין באופן פרטי ובאופן כללי ובאופן עולמי, שלא יודעים איפה העולם הולך, לא יודעים חישובים של העולם, לא יודעים מה החישובים של העולם, מה החישובים של הקדוש ברוך הוא, כמה חרדה וכמה אימת הדין צריך להיות לכל אדם. אתה מחפש עושר, עושר זה דבר רוחני, עושר זה לא דבר גשמי, עושר זה לצאת משיעור תורה עם עושר של תורה, עושר זה לצאת עם דבקות בשם. הנאה זה לא עושר, הנאה היא הנאה חולפת, ומתי שהנאה חולפת היא גורמת לאדם בלב רצון לעוד הנאה, ומתי שאדם לא מקבל את העוד הנאה, אז האדם מתחיל להיכנס לדיכאון ולעצמות ולרדיפה, ולהתחיל להיכנס למעגל של הגלגול של החיים, שאדם בסוף מאבד את החיים שלו.
אבל מתי שאדם נכנס לאושר של תורה, אושר של שיעור תורה, של מצוות, של מעשים טובים, של עבודת השם, של יראת שמיים, של דבקות בקדוש ברוך הוא, אושר אמיתי, לא הנאות. אלף הנאות לא שווים אושר אחד. אושר אחד שווה הכל. שיש לך אושר של תורה, אושר של מצוות, אושר של מעשים טובים, אושר שקיימת את דבר השם. הימים, ימים מיוחדים, ימים שהאוויר שלהם אוויר מיוחד. כבר מרגישים את הפחד בעצים של ראש השנה, כבר העצים זזים, העלים כבר פוחדים יום הדין. העלים פוחדים יום הדין. העצים פוחדים יום הדין. חרדת אלוקים גדולה. יש לנו את הספר רגל ישרה, הוא כותב שם באחד הפרקים על ראש השנה, אם עננים ככה, אז יש שנה ככה, אם זה ככה, יש שנה ככה. על פי הקבלה, איך השנה תהיה, על פי המזג גדול של יום או יום כיפור. הימים האלה ימים שכל רוח שנושבת יש בה סימן. כלומר, ידוע שמקפידים ביום כיפור לדליק נר לכל אחד, נר נשמה לכל ילד לכל אחד, ואם נכבה נר לא טוב, זה דבר לא טוב. ולומדים את זה בגמרא, הרב כהנא וכולי, שבעשרת ימי תשובה היו מדליקים נר, ואם היה נכבה נר היו פוחדים שאדם לא ימות באותה שנה. וכל דבר בימים האלה הם ימים שיש בהם סימנים של סכנה גדולה, שאדם צריך לדעת שכל דבר שקורה בימים האלה יש בו סימנים גדולים, שאדם צריך להיזהר מהסימנים האלה זהירות גדולה ביותר. אדם צריך להיזהר מהסימנים האלה, מכל סימן סכנה גדולה ביותר. יש לכל סימן גדול ביותר. שנה שעברה וכל שנה אנחנו ביום כיפור מתמודדים עם הצום. ברוך השם צמנו כל הצומות של יום כיפור. שם הצומות אנחנו לא צמים. אבל כל שנה אנחנו מכינים קצת שאם לא נאכל, נפתח את הצום ונאכל, כי הרופאים אוסרים עלינו את הצום. אז כל שנה אנחנו, יש לנו את החושיה שאנחנו שואלים את עצמנו. כתוב שכל מי שאוכל בתשיעי, כמו שצם, עשירי בתשיעי. אדם שאכל בתשיעי, טוב, שתי מנות, זה על פי הקבלה, על פי הפשט, על פי הכל, יש לזה הרבה פירושים למה. אדם שאכל טוב בתשיעי, צריכים לאכול טוב בתשיעי. יש כל מיני עניינים לאכול דג, כל מיני דברים, יש כל מיני סיפורים. הדג, לאכול דג ביום כיפור עם הפתיחה וכו', ערב כיפור. אדם שאכל בתשיעי טוב, כמו שצם, בתשיעי ובעשירי. עכשיו, אדם שהרופא אומר לו, אסור לך לצום. אסור לך לצום. הצום זה סכנה, אסור לך לצום. סופר צדיקים גדולים שרבנים אמרו להם אסור להם לצום, והם צמו ומתו. סכנה, תראים, שצום, אנחנו כל צום, מחזיקים את השיעורים שאם חס ושלום נרגיש חושה, מיד אנחנו אוכלים נאכל בצום. ברוך השם, כבר כמה שנים השם עזר לנו, אנחנו משתדלים רוב כיפור נשקע במיטה ומעבירים את היום בקושי, זה קשה לנו, הבריאות שלנו לא טוב, מעבירים את היום איך שיש. אבל יום כיפור, אדם מצווה לצום ביום כיפור, זה כי ביום הזה יכפר עליכם, יתאר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תתארו. אדם שצם, שברפורמה לא אסור לך לצום. האם ישבת מצווה לאכול בתשיעי, כפול, או שהוא לא צם, אסור. או שכן יוכל, לפחות אם הוא לא צם, שיקבל שכר כמו שצם בתשיעי ובעשירי. כמו שצם בתשיעי ועשירי, כי אם אתה לא צם כי הרופא אמר לך אסור לך לצום, אז אסור לך לצום. אתה לא עושה פה איזה חוכמה שאתה אוכל שהרופא אמר לך לא לצום. אסור לצום, נשמרתם לנפשותיכם. זה לא גדולה, מתי שצריך לעשות חילול שבת, אז לא מחפשים את היהודי הלא כל כך טוב תחלל שבת. הצדיק מחלל שבת, למה? כי זה מצווה, ביטולה זהו קיומה.
יש רמב"ם מפחיד, הרמב"ם אומר, אם באים גויים ולוקחים 10 יהודיות, כשרות, שיש בתוכן יהודייה אחת מופקרת, ואומרים להם, תיתנו לנו יהודייה אחת שנחלל אותה, אם לא נחלל את כל 10 יהודיות הכשרות. והיא כך או כך מופקרת, חוטאת עם דברים, עם הכל. האם לתת אותה ולציל את 9 יהודיות טהורות, או שיחללו את כל 9 יהודיות טהורות? הרמב"ם פוסק להלכה, לא נותנים אותה, לא. שמה היא רואה בתשובה, היא עשתה תשובה, היא כמו כולם. כל החיים חטא, עשתה עבירות, יפה. אין בעם ישראל אדם שלי יותר אדום משלך, אין. מי שחושב שהוא יותר מובחר מהשני, הוא טועה טעות חמורה, אין. אחד הצדיקים עלה לשמיים, מה ראה בשמיים? עליונים למטה, תחתונים למעלה. אנשים שנחשבים עליונים צדיקים הם למטה, ותחתונים אנשים פשוטים הם למעלה, הפוך, עולם הפוך הייתי. אז הרמב"ם פוסק להלכה שאסור לתת את אותה אישה אפילו שהיא מופקרת, שמה יורה בתשובה, יחללו 9 בנות כשרות, והיא מחוללת כך או כך לעבירה. לא, לא מחללים. לא מחללים, לא, אי אפשר לתת אולי יורה בתשובה. אין לנו זכות. איזה זכות יש? היא עירה בתשובה? לא, אין זכות. וגם עוד שאלה היה לנו, יש כמה שנים בראש שלנו, האם המצווה של אכילה בתשיעי היא מליל תשיעי או מתשיעי בבוקר? תשיעי, אדם צריך לאכול כפול. פעמיים הוא יכול. יש על זה הרבה פירושים. חוץ מהדיקה הצעודה מפסקת, אדם לא יאכל הרבה, ולכן עושים במנחה חטאת יבית, התפשטתי וכו', במנחה ארוכה, שמא ימות מהאוכל. ואז ימות בלי תשובה, אז עושים במנחה של יום כיפור, מנחה ארוכה, עם חטאת יבית, התפשטתי, שמא ימות מהאוכל. ואז ימות ללא תשובה. לכן במנחה של כיפור עושים תשובה מנחה ארוכה. אבל בכל אופן, קושייה, האם מה שכתוב שבתשיעי צמים, שבתשיעי אוכלים, האם זה מתשיעי בלילה, או שזה רק מתשיעי בבוקר שצריך להתחיל לאכול פעמיים? אוכלים הרבה כך, כי אם אתה לא אוכל הרבה, אתה לא רעב מחר. אם אתה אוכל הרבה, אתה רעב יותר. וביום כיפור מהן יתן את נפשותיכם. אדם צריך להיות, שיהיה לו קשה. למשל, אנחנו חושבים על הרב אלישיב, אסר ללבוש את הנעליים חוץ. הוא היה אומר, נוח, אז מה זה? צריך שיהיה לך לא נוח. הרב יוני סטמר, כל כיפור היה יורד לו דם מהרגליים, הוא היה לובש דברים שהיו, כל כיפור היה יורד לו דם מהרגליים. הוא היה אומר, צריך להינתם את נפשותיכם, צריכים להרגיש עינוי וניתן את נפשותיכם. אדם יצאו כיפור הכי טוב שיש, יעשה אינפוזיה בערב יום כיפור, ילך לישון כל כיפור, אינפוזיה הוא קם, הוא צם, יש בזה עינוי נפש, הוא לא יתענה, הוא עושה אוכל באינפוזיה, הוא לא רעב לו, הוא לא אסף עבירה. הוא עושה עבירה, וניתן את נפשותיכם, הוא לא מענה את הנפש, צריך לענות את הנפש. הוא עושה אינפוזיה, יש לו אינפוזיה, הוא לא מרגיש רע, הוא לא מרגיש כלום. 100%, הכל טוב. וכתוב על יום כיפור, וניתם את נפשותיכם, אתה צריך לענות את הנפש שלך. יום כיפור זה יום שניתם את נפשותיכם. זה דבר שאדם צריך לענות את ה... אז אדם ישים לעצמו ביום כיפור, ערב כיפור ילך לרופא, ישים אינפוזיה, ישים לו באינפוזיה הכל, אוכל הכל, מוצא כיפור יוריד את האינפוזיה, בכלל לא הרגיש את עצמו. מותר? איפה הרינתם את נפשותיכם? ולא נדבר על אנשים שבאמות הערבים מחללים יום כיפור, מתקלחים ביום כיפור, לובשים נעליים מאור מיום כיפור, עוברים על 5 עבירות של פחד ואימה. פחד ואימה. צריך להיזהר יום כיפור, זה יום מסוכן יום כיפור, זה יום מסוכן, זה יום מסוכן, הקדוש ברוך הוא. זה יום ראש השנה ויום כיפור, זה ראשן הרבה, זה ימים, הימים האלה ימים מסוכנים. איך שאומר השולחן ערוך,
בימים האלה לא אוכלים בשר, חלב עקום ופת עקום, אפילו במקום שנוהגים לאכול פת עקום וחלב עקום. למה? כי הקדוש ברוך הוא קרוב אלינו, הקדוש ברוך הוא פה, ואם הוא פה ליד המלך נאכל פת עקום? לא. אפילו שמתירים פה ופה וחלב עקום באמריקה, אולי פה ופה, ובעזרת השם, אחד הדברים החזקים שאחרי יום, אחרי החגים, אנחנו נלחם בכל הכוח שלנו לעשות חלב ישראל במרוקו. נלחם, זה קבלה שקיבלנו על עצמנו, לעשות חלב ישראל במרוקו. ממש, אנחנו בונים רשימה, ללכת אחד, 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 נלחם, שהמקום יהיה הכל, כמו באמריקה, כל מה שיש באמריקה, של כשר, נלחם שיהיה פה אותו דבר. יראה לנו, מתי שאנחנו נסגרים על דבר, אנחנו לא עוזבים אותו. בעזרת השם, בכל הכוח, כל הצדיקים של הישיבה, נעשה את זה לתפארת, נעשה חלב ישראל, לא יהיה יותר חלב עקום. לא שישב איזה מישהו בארץ ישראל על מחשב, יסתכל ויגיד זה כשר, זה לא כשר, זה כשר, לא כשר. עשו מהתורה כמו שהיום מקדשים זוגות ומכתחילה פוסלים את הגט, שם ישת אישה תזנה, ואז שלא ילד ממזר, אז בכלל הנישואים הם לא נישואים. פותחים את החתונה מכתחילה ליתר של ממזרות. אז ככה מחריבים את הדת ומחריבים את הכל. אנחנו צריכים להילחם על טהרת הקודש, להילחם על הקדושה, על הטהרה, על היראת שמיים, על עבודת השם. אם נאבד את העיקר שלנו, את התורה, מה אנחנו שווים? הרי למה בא המבול? כי עלתה, ראתה מפני השם, יש לה הקדוש ברוך הוא שאה, פרטית וכללית. תדעו את זה פשוט צדיקים. יש לה הקדוש ברוך הוא לכל בן אדם איזשהו דלי. הדלי מתמלא, אדם קצת שופך, מחזיר, משחק עם הדלי. אבל הדלי מתמלא, הקדוש ברוך הוא נותן לנו מכה, שובר אותו. מדינה, הכלי מתמלא, הקדוש ברוך הוא שובר אותה. וטל ראתה מן השם, הקדוש ברוך הוא שבר אותם. זהו, אי אפשר. או שחס ושלום שתי הדברים האלה, אלילית ומחלת, עשו להגיד את השמות, אבל מתחברים, לא יעזור לאדם כלום. רק אם תוציא יקר מזולל כפי תהיה, זה הדבר היחיד שאדם יכול להימצא. כזה, אם אדם, אם מתחברים שתיהם, זה מתחברו בזמן חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, לפעמים הם מתחברים על אדם פרטי, שתי הכוחות האלה, ואדם חושב, כן, אני נצח, אני אעשה, אני. רק נסגר, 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 נסגר. ומתי שיש את הסגירה האחרונה, אין לאדם סיכוי. וצריך להילחם שלא חס ושלום, אלא תמיד נהיה בפלוס, פלוס, פלוס, תמיד נהיה מהפלוס, תמיד נהיה מאלה שעושים לחתוח לקדוש ברוך הוא, תמיד נהיה מאנשים שעושים לחתוח ומסמכים את השם, ושיהודים שמחים בגללנו, ושיהודים יש להם טוב בגללנו, ושיהודים שטוב שעושים נחת השם, שהשם משתבח ומתפאר בנו ואומר בך בני התפאר, אני מתפאר בכם. זה מה שאנחנו צריכים לעבוד על עצמנו, שהקדוש ברוך הוא יאמר אני משתבח בכם. הקדוש ברוך הוא ספר דברים, שבת קודש מגיע, הקדוש ברוך הוא משתבח בנו. הקדוש ברוך הוא משתבח בשביל ישראל. משה רבנו משתבח בשביל ישראל. לומדים את התורות, לומדים את ההלכות, לומדים את הלימוד היומי. הקדוש ברוך הוא משתבח בשביל ישראל, משתבח בנו. הקדוש ברוך הוא אומר כזה, ראה וקדש. אשרי העם שככה לא, הקדוש ברוך הוא אומר, אשרי העם שככה לא, אשרי העם שככה לא. מחלקים ילקוטים, מחלקים אוכל עניים, מחלקים צדקות, מחלקים חסד, מחלקים מעשים טובים, מחלקים... כל אחד עושה מתן בסתר, מתן בגלוי, מתן בכל מיני סוגי מתנים. אבל מתן, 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 כל מיני מתנים. בסתר כבגלוי, כל מיני דרכים.
והדברים האלה אדם צריך לדעת שבחי יתפאר, בזה הקדוש ברוך הוא מתפאר במעשים טובים של האדם. אז נחזור צדיקים לדבר, אז אדם, האם בתשיעי צריך לאכול הרבה או לא, והאם אדם שלא יכול לצום עשר ביום כיפור, האם יאכל הרבה בתשיעי, או שסתם אכילה? הוא לא צם, הוא לא יכול לצום, זה סתם אכילה. ואין מצווה לאכול, לאכול סתם זה טעמה, אדם שאוכל אוכל מה... מה הייתם, עוד בקבע, עוד נמרים אוכלו אותך? אין עניין לאכילה מיותרת, אז האם בתשיעי אדם יוכל עוד, או שאדם יזהר ולא יוכל בתשיעי כי הוא יודע שהוא לא עומד עצום? ובתשיעי האם זה מתחיל מהלילה או מהיום? צדיקים תעזרו לנו. רוצים לשמוע כולם. נו צדיקים. ראשון הצדיק. אבל אפשר להגיד לגבי השאלה שלי, מהאמת של התחילה בירוצ'י. יש הרי כמה דברים שפה דבר אמר. אחד הדברים שלא היינו רואה בזה, אדם צריך לענות, יש לאדם, כשאדם עשה חטא, הוא עשה חטא עם שני חלקים, יש את הגוף של האדם ויש את הנפש של האדם. הגוף של האדם, הוא רוצה לאכול, רוצה לשתות, הוא צריך טענה. אז התיקון שלו נעשה ביום הכיפור עצמו. הנפש, התיקון שלה נעשה ביום התשיעי, כי הנפש לא רוצה דברים גשמיים. אז כשאדם אוכל, הוא עושה תיקון, הוא אוכל עכשיו לשם מצווה, הוא מתקן את הנפש שלו. שכביכול יש לה עינוי בדבר הזה, כי זה דבר גשמי, זה דבר שהוא הפך שם. אז על כל פנים, את החלק הזה הוא כן מתקן. את החלק של התשיעי הוא כן תיקן באיזשהו אחר. אז אתם אומרים כן יוכל בתשיעי. לפי הפירוש הזה, צריך לראות לפי כל טעם וטעם, אם שיש שתי חוקים. יש גמרא מפחידה של מה אומרת בקידושין, שאדם לא יתחתן ביום ראשון. למה אדם לא התחתן ביום ראשון ובשלומו? שמא הוא ירצה לעשות סעודת חתנים ולא יהיה לו זמן והוא ילך לשחוט בשבת. זה פחד. שמא ירצה לעשות סעודת חתנים ומזה דורשים ורוצים לומר, אז אם נעשה סעודה, אם יוצא כיפור באיזה יום ושמה יבוא לעשות סעודה ולבוא לחלל שבת או לעשות כך בשביל לאכול, אבל בכל אופן, נניח את זה ולא נאריך בזה, ניקח את זה לכיוון השני. יש אצל האשכנזים מחלוקת גדולה. האם בליל כיפור עושים סליחות ארוכות או לא עושים סליחות ארוכות? יש את הגאון מווילנה ואת כל ועוד מפרשים, יש חלק ממנה אומרים שסליחות בליל כיפור קצרים, ויש חלק שאומרים סליחות ארוכים. אלה שאומרים הסליחות ארוכים, הם אומרים שהיום מתחיל מהלילה. ואלה שאומרים שהיום מתחיל מהלילה, אז כבר מהלילה צריך אדם לאכול הרבה, שיהיה לו לתשיעי כוח וזכות שיעמוד איתו לתשיעי. ואלה שאומרים שמהלילה לא, רק למחר, להתחיל את העבודה של כיפור, אז הוא לא צריך לאכול בלילה הרבה. אבל בעניין של אדם שבעשירי לא צם, שיוכל בתשיעי. מצווה, מצווה, מצווה. מה? מצווה, מצווה. כן. זה שאסור לו לאכול בעשירי והרופא אמר לו לא, זה לא בעיה שלו. הוא כמו שצם. זה שהרופא אמר לך, אתה חולה ואתה לא יכול לצום, אז אתה לא יכול לצום. זה שאתה... זה שאתה לא צם, זה לא עשית עבירה. אתה לא צם כי אתה חולה, אתה לא יכול לצום. הדין אומר לך שאתה לא יכול לצום. אז בשבילך אתה מקבל שכר כמו שצמת, עשית מה שהרופא אמר לך. זה מה שזה רק צריך, יהודי, רופא, ירושלים, ולא רופא שיודע מה זה יום כיפור, ולא רופא שסתם
אומר, הוא חושב שזה צבא שצריך לתת אישורים ללכת להפסקה לצבא. לא, שהוא יודע מה זה כיפור ויודע מה זה הערך של יום כיפור. ומה זה עניין של יום כיפור, ושזה לא יום פשוט, ושזה יום בעל משקל גדול מאוד. לפי אותם מפרשים, מהלילה זה מתחיל. שזה מהלילה מתחיל, ומהלילה צריך להיזהר, ומהלילה צריך לעשות סעודה ולאכול וכו'. מהלילה. אנחנו לא מרגישים טוב, ואומרים לנו צדיקים שרוצה, כמה זמן היה שיעור? בעזרת השם, מוצא שבת, ניתן מהסידור ונמשוך את זה לסליחות. כי כבר אנחנו רוצים לדבר מהסידור, אבל אנחנו לא מדברי תורה ולא מהסידור. זה קשה לנו יותר משעה וחצי בשעה. מוצאי שבת ניתן מהסידור ונתחיל בלי נדר סליחות. יאמרו לנו צדיקים בשעות צהוב לשאול על מה שדיברנו ולומר משהו. יש קצת שאלות? אבל על ה... ראש השנה? מה? ראש השנה? על מה שדיברנו. יש עניין של שבת, שבראש השנה, שאין דין בעצם, זה לא כמו כל שזה יוצא בארוחון. העניין של ראש השנה רבי חנן מדבר, כי זה יום דין, וזה ראש השבת. ושבת זה הרבה לטובת האדם. יש לאדם הרבה זכויות בראש השנה שלך בשבת. הרבה זכויות. כביכול, יש לאדם הרבה פרוטקציות. כן? יש לנו מדרש ש... עתיד לבוא, אז הקדוש ברוך הוא יביא את נמרוד כנגד אברהם, ואני רוצה להגיד כנגד חנם, כנגד הנביאים. רצינו שכולו, אנחנו נקיים בזכות אבות, במסיבה מסוימת. אנחנו? כן, אנחנו יש לנו זכות אבות במסיבה מסוימת. אבל גם ברומות העולם, הקדוש ברוך הוא יביא להם עולם את נמרוד, יגיד להם, היה לכם את נמרוד, היה לכם את בלעם. יכולים להגיד, בסדר של מי, אבל באותו רגע זה לא הייתי, זאת אומרת, למה דווקא שהקדוש ברוך הוא יבחר אנשים שייצגו אותם? הקדוש ברוך הוא נותן להם זכות, כאילו, איך זה עובד לזכות הזאת? יבוא ויגיד להם... לא, הקדוש ברוך הוא אומר להם, אתם אומרים, הרי בלעם היה, נמרוד היה החשוב שלנו, כדאי לא אומר. כמו שהם אומרים, פעם הוא היה בא עם חליפה, פעם הוא היה בא עם בריג ספורט, כל פעם הוא היה בא, כל פעם הוא היה משתנה. כל תקופה, ואברהם היה נלחם בו, מה יעבד בין אברהם ובין נוח? מה יעבד בין אברהם ובין נוח? אברהם אבינו, הוא לא חיכה לעזר מהשם. הוא הלך ונלחם בנמרוד וכל הכוח שלו. נמרוד היה... הוא גדל בצל של נמרוד. אבא שלו היה גבאי של נמרוד, והוא מאז שהוא קטן הכיר את בוראו והיה כותב כתבים, ככה אומר הרמב״ם, ועושה רעש גדול ונלחם בנמרוד כל חייו. עכשיו הוא אומר, השם גמר להילחם איתו ברם נהריים, השם אומר לו, לך לך מארצך, הוא הולך, הוא ממשיך להילחם, הוא לא צריך, לא צריך סעד בתוכו. הוא לוחם כל החיים. נוח יושב, צריך סעד, צריך לתמוך בו. הקדוש ברוך הוא לא עשה מיד את המבול בגלל מתושלח שנפטר, ואחר כך כשקדוש ברוך הוא הוריד 40 יום ימי גשמי ברכה, כולם אמרו לו, אתה משוגע, איזה מבול יורד גשמי ברכה. אברהם אבינו כביכול יצר, נוח לא יצר. לא חשב, אני לא יוצר כלום. אני צדיק, אשר שבתך, אני יושב בישיבה, לומד תורה, אני לא עושה כלום. אני לא עושה אף דבר. אני לא עושה כלום, אני יושב בישיבה, לא עושה כלום. אברהם אבינו, הלך ממקום למקום, סבא לבן גדול. אז אומות העולם, הקדוש ברוך הוא יבוא בשבילם ללמוד היה איש גדול, אשר אומרים ללמוד מארץ, השבה משתחווה אליו, איפה? מה אתם אומרים, למה לא נתתי לכם את התורה? אתם אומרים,
הראשים שלכם רצו שישתחוו אליהם, לא אליי, אז איך אני אתן לכם את התורה? משום שהרב מקבל את הכוח מהמנהיג, מהעם, דור דור ודורשו. כמה כוח יש לדור, לדורשו ולרב, כמה שיש כוח לדור. אם הדור דור של רשעים ועבורים, אז הרבנים הם רשעים ועבורים. גם צריך להיות עם לב נקי, עם לב טהור, כמו שהגמרא מספרת, מעשה ברבי חנינא בן דוסא, שראה שכולם עולים לבית המקדש, וכולם לוקחים מתנות לירושלים ברגל, ולוקחים איתם טנא, ולוקחים איתם פרות ובהמות, להקריב קורבנות. 700 או 900 אלף קורבנות הם מקריבים בשבועות. ירושלים. ולא היה זבוב אחד, ולא אמר אדם צר לי על מקום שאני בירושלים. וגם אני מספר את מסבר רבי חנינא בן דוסא. שראה את כולם עולים לירושלים ולוקחים איתם מתנות, ואין לו מה לקחת, הוא היה עני גדול. הגמרא אומרת, כל העולם ניזון בשביל רבי חנינא בני, ורבי חנינא בני דיו בכף של חרובים. רואים פחד גם על הגשם. הרי מה התפילה שהייתה של כהן גדול ביום הכיפורים? תפילה קצרה, היה מתפעל לפני הקדוש ברוך הוא, ואל תשמע לתפילת עוברי דרכים בעניין הגשם בלבד, כשהעולם צריך לו. יום אחד רבי חנינא בן דוסא הלך, הוא קנה מלח, איזה 3 גרגירים של מלח, אבל לא היה לו כסף, כמה מלח הוא היה שם, היה בקושי. וירד גשם, הוא פחד שהמלח יתרטב, הוא אמר, השם, כל העולם בשמחה וחנינא בנך בצער, השם הפסיק את הגשם. הגיע לבית שלו, אמר, מה, כל העולם רוצה גשם ואני בגללי אין גשם, חזר הגשם. רבי חנינא בן דוסא היה בעל, איך הבעל שם טוב אומר, איך רבי נועם אלימלך אומר, כל העולם כולו בשביל, הוא היה שביל שמוריד את הברכה, כל צדיק הוא שביל שמוריד ברכה אחרת. רבי חנינא בן דוסא היה שביל שמוריד ברכה של פרנסה, אפילו שהוא היה עני, הוא היה שביל שמוריד ברכה של פרנסה. אדם צריך להיזהר איך שהוא מתנהג, כי הוא יכול לאבד את השביל של הברכה שלו, ואז מכל מיני דיבורים וסיפורים, הוא יכול למצוא את עצמו ריק מתוכן וריק מכל דבר. אז רבי חנינא בן דוסא היה השביל שמוריד את הברכה של הפרנסה. ויום אחד רבי חנינא בן דוסא ראה שכולם לוקחים קורבנות, כולם תורמים חג, צריך לתרום, יש עניים, כמו שכתוב במפרשים, כמו שצריך לתרום קמחא לפסחא, צריך לתרום לראש השנה, צריך לתרום לרגעים, צריך לתרום לחגים, ואדם צריך לתת לרבו, ואם לרבו יש תלמידים שהרב צריך לתת לתלמידים שיהיה להם לאכול, אז הרב צריך לתת, אדם צריך, אתה תאכל, תשתה, תקנה מתנות, תקנה שעון, תקנה נעליים, תקנה אופנוע, תקנה דברים, ואנשים מסכנים, הרב שלך שצריך לתת לתלמידים, לא, למה? ככה. זה טוב, זה לא טוב, זה קיטרוג, אתה עושה קיטרוג, תסתובב עם האופנוע ותשבור את שתי הרגליים. זה קיטרוג, זה דבר לא טוב. זה דבר שלא טוב, זה דבר שעושה קיטרוג ולא טוב. אז הגמרא אומרת שפעם אחת רבי חנינא בן דוסא קנה, הלך לה שכולם עולים לרגל ומביאים מתנות לבית המקדש, והוא לא מביא, אז הוא הלך וראה אבן גדולה, סרטט אותה, מה מסכם היה יודע לעשות? הוא היה עני, התחיל לסרטט אותה, ביקש מאנשים תיקחו אותה לירושלים, אמרו לו כסף, ולא היה לו כסף. אנשים, באו 5 אנשים, אמרו לו אנחנו ניקח, רק תשים איתנו יד ואצבע. שם איתם יד ואצבע, לקחו את זה לירושלים, בא לשלם, מחפש הלוואות לתת, נעלמו. הלך לשכת הגזית, אמרו לו, מלאכים היו. מה זה חיפש אבן? אבן זה הלב. הוא חיפש בלב שלו להביא משהו גדול לקדוש ברוך הוא. את הלב שלו, תנא בני לבך לי. הוא חיפש לעלות לבית המקדש את הלב שלו בקדושה ובטהרה. הוא אני, אין לו כסף. לפחות עם הלב לבוא בשלמות לשם. מי עזר לו?
פיתחו לי כפיתחו של מחט, אתה תתחיל, והשם יעזור לך כפיתחו של עולם, וייתן לך ויעזור לך, ויהיה לך סייעתא דשמיא ותצליח, ומלאכים יעזור לך מהשמיים לעשות את הכל. הלב שלו, זה מה שהביא רבי חנינא בן דוסא בירושלים, את הלב שלו, שהלב היה טהור לשם, טהור לשם, והוא עבד על עצמו, ומלאכים עזרו לו להגיע ולקדש את עצמו. אדם רק צריך לפתוח, להתחיל, וברגע שהוא מתחיל, מהקדוש ברוך הוא עוזרים לו להגיע לכל הדברים הגבוהים והגדולים שיש. מי רוצה צדיקים לומר משהו? דן הצדיק, דן. דן הצדיק, איך קראו לאדם הזה מאתיופיה שאמר לכולם שהוא משה רבנו ולקח אותם למים והטביע את כולם, איך קראו לו? אבא מרי. הוא הלך ואמר משה רבנו, לקח את כולם לים. הוא לא אמר שהוא משה רבנו. בתמימות. את ים סוף יפתח את... הוא היה כביכול ירא שמיים. יש כאלה מצמדרים את זה, אומרים ככה, אבל רוב הדעות שהוא עדה, בפירות, לקחת אנשים, זה מה שיש. אתה יכול לקח אותם, אמר להם, ילך ל... גם אנשים הסכימו איתו, לא אומרים, זה לא שעשם, הוא היה רב, מה הוא היה? כן, הוא היה... רב או מנהיג? לא, בין שצדיקים, זה... כן, צדיק. ודאי עידן שכל אחד צריך לעבוד על עצמו. למה משיח לא בא? מדוע בן דוד לא בא? למה משיח לא בא? רבי דן, אתם יודעים מה כתוב בזוהר הקדוש? שהמשיח עולה בישיבה של מעלה ולומד תורה בבית מדרש של רבי שמעון בר יוחאי. המשיח לומד תורה. המשיח לומד תורה. מה המשיח עתיד לבוא לפתור לנו כל הבעיות? היה שאלה, שאלה בחידה. החידה אומר, פסח שני שיבוא מלך המשיח, האם יעשו פסח שני או לא? מה החידה עונה? יבוא המשיח ונשאל אותו. המשיח, תשבי יבוא ויתרץ חושיות, החידה אומר, יבוא המשיח, החידה אומר, יבוא המשיח ונשאל אותו אם נעשה פסח שני או לא? זה מה שאומר החידה, יבוא המשיח ונשאל אותו. המשיח לא בא כי כל אחד צריך לתקן את עצמו, אנחנו לא... אף בן אדם הוא לא מושלם, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. גם משה רבנו על פי מעלתו הוא טעה ועשה דבר שהקדוש ברוך הוא כעס עליו והוא לא נכנס לארץ ישראל. אדם צריך לעבוד ולתקן את עצמו ולהיות כל הזמן... מה זה תלמיד חכם? הוא תלמיד, הוא לא חכם. חכם, אדם צריך להיות תלמיד, כל הזמן להשתדל לעבוד ולעבוד ולהיות יותר טוב, להשתדל להיות יותר טוב. זה המלחמה שלנו, לעבוד על עצמנו ולהגיע להיות בדרגה יותר טובה. צדיקים. בבקשה, רבי שלמה, מחר תיקחו תרנגול, תעשו כפרות, לא כפרות של יום כיפור, על העיר, שהשם ירחם על העיר, שהשם ייתן טוב לעיר, שהשם ייתן כוח בידי המושלים של העיר, שהכל ילך טוב, שלא יהיה אף בעיה, שלא יהיה אף צרה, שהכל ילך טוב, שמענו, יש פה הרבה חולים, יש המון חולים, לעשות כפרה, שהקדוש ברוך הוא ילך הדבר לכל השונאים, שכולם תשמרו על עצמכם, יש הרבה חולים,
יותר מכל המגפה, יש פה בעיר הזאת, יותר ממה שהיה בימים הכי קשים, קורא איזה הפיק. העיר הזאת עוד הגיעה לפיק. יש המון חולים, המון חולים, אמרו לנו את זה, הראשים של המדינה, יש המון חולים, המון חולים, תשמעו על עצמכם צדיקים. תשמעו, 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 נשמרתם נפשתכם. אל תסתובבו, אל תשמעו. אל תזהרו על עצמכם. חתם סופר אומר, יש נספה ולא עד, זה אדם שיכול לחיות עוד 70 שנה והשטן במגפה תופס אותו בלי כלום. תזהרו, תשמעו, תזהרו, אל תיקחו שום, ממש תזהרו בכל הכלים של הזהירות הגדולה ביותר. בעזרת השם, בזכות התורה, קם רבי שמעון, רבי שמעון, יבקש את כולנו רחמים בשמיים, ראיה מימנה, ספר דברים, משה רבנו, זה זמן של גאולה, כל בן אדם שרוצה שיכתב לחיים טובים, לקרוא ספר דברים בשבת, הכוח של ספר דברים זה כוח גדול, להתחזק, להידבק לקדוש ברוך הוא. עוד פעם אנחנו במחילה שאנחנו לא עולים לכולם, אנחנו עייפים, חלשים, אנחנו רוב היום בחופשה, אין לנו כוח, מתי שאנחנו כך, אנחנו לא מתפקדים, משתדלים לאסוף כוחות, לתת שיעור, וזהו, אין לנו כוחות. אין לנו כוחות לכלום, הכל בקושי. בקושי זזים, בקושי עומדים, בקושי הולכים, בקושי... היום עוד פעם מכנו, הכל בקושי. תתפללו עלינו לרפואה שלמה, בעזרת השם יהיה בשורות טובות, והקדוש ברוך הוא ירחיב, וייתן, ויושיע, וישפיע. דברי תורה יהיו נשמת שלמה בן אישה, תהיה נשמתו בצורה לצורה חיים, תהיה נוח נפשו, צורה לצורה חיים, תהיה נוח נפשו לגני אמן העליון. ובעזרת השם, כל הצדיקים שעוזרים, הישיבה הצדיקה של רבי מנשה קצר בנתניה, פתח ישיבה לתפארת, השרם לטוב חלקיו, ראש ברוך הוא ימלא משלם דיבור לטובה, ייתן השפע הגדול, להשתדל לקופה של הצדקה, של החסד, הקופה של העניים שהיא ביד שלנו, כשמזה אנחנו עוזרים לאנשים, צריך להגיד לנו כל אחד מה תורם שנדע, קופה שביד שלנו, וזה חסד לעניים. חסד זה בזכות הצדקה הזאת הקדוש ברוך הוא מעביר את כל הגזר, לחזק את זה, לחזק את הצדקות, לחזק את המעשים טובים, לחזק את התורה, לגדל את התורה, להרחיב את התורה, להרחיב את הישיבות בתל אביב, בבניין הצדיק, להרחיב את התורה, כל הצדיקים כולם, להרחיב, להגדיל, לחזק, לעומם. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן שפע, ברכה, שמחה, הצלחה, סייעתא דשמיא, נחת וכל הטוב. ובכלל הקשר מצב. Thank you.